בדיוק בזוהר של הפרשה הקרובה, פרשת שלח, כתוב שמתי שרומי נלחמת עם פרס, שבאים נלחמים פרס. אחרי זה פרס נלחמת עם רומי, ואז לחכות לפעמי משיח. רומי זה ארצות הברית, כל מה שקורה פה פרס זה איראן. תראו מה זה, הספר התורה, יש שם דיבורים מכל גדולי ישראל על כל הנושא של המלחמה עם איראן והכל, ובדיוק זה יצא לפני כמה שבועות, ותראו מה קרה עכשיו. ושם הוא מדבר הרבה חיזוקים, פתאום יפחדו, פתאום ישמחו, מה שרבי נחמן בן אומר, להפוך את הפחד לשמחה על ידי הדיבור עם השם, ולדעת שהנקודה הפנימית של האטום זה האור והכמילי נגד זה ההתבודדות, זה האש הפנימית שיש לכל אחד, שמדבר עם הקדוש ברוך הוא, ולשמוח ולחכות לגאולה. כל התהליך זה תהליך של גאולה, צריך עכשיו לבקש, שביקשו את אדוני אלוהים ואת דוד מלכה, מבקש למשיח, נכנסים לממ"ד, מבקשים פה שם, תביא לנו משיח ברחמים, תביא תיקון העולם, שכל העולם יהיה טוב, שכולם יהיה טוב, שיהיה תיקון שכל העולם, משיח זה הדבר הכי טוב שיש בו, הכי רך, הכי טוב, שבעזרת השם, אמרו שהם ברחמים, אני רוצה לומר אמן.